דבר ראשון שנעשה, נפתח את תוכנת פאורפוינט. שני קליקים לפתיחה, אם זה לא הולך, קליק ואנטר אחד. בסדר? אנחנו מקבלים כאן שקופית. בשקופית יש לי כותרת. אני לוחצת כדי להוסיף כותרת ואני מקלידה חג חנוכה שמח. יורדת לכותרת משנה שהיא באפור וכותבת מימי. אני עומדת על חג חנוכה שמח, מסמנת את המילים, בסדר? וכאן בלשונית בית אני מעצבת שזה יהיה בולט, אני יכולה לבחור שזה יהיה בגופן אחר, גדול יותר, באיזה צבע שאני רוצה. בסדר? ממשיכה, מסמנת את מאחלת אורלי אנגל, בוחרת בולט, בוחרת גופן שאני רוצה, מגלגלת, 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 מחפשת משהו נחמד. גוטמן לדוגמה. קצת מגדילה, ועוברת עכשיו ללשונית עיצוב שקופיות. בלשונית עיצוב שקופיות אני יכולה לבחור בקליק אחד איזה סוג של שקופית אני רוצה. כאן אני גם יכולה להזיז את השקופית שתהיה לדוגמה בדיוק במרכז או למעלה או למטה. בסדר? אני משחקת ושמה את זה, שמה את האובייקטים האלו איפה שאני רוצה. אני יכולה גם עוד טיפונת להגדיל, ועכשיו אני רוצה באמצעות לשונית הוספה להוסיף צורות. אז לדוגמה אני אקח את הלב, אני מקליקה עליו קליק אחד שמאלי, מטביע העכבר שלי הופך להיות פלוס, קליק אחד שמאלי וגרירה. אם גררתי יותר מדי, אם אני אקליק על כפתור F5 אני אראה שזה בכלל יוצא מהמסגרת שלי. אז אני עומדת באחת הפינות, מצביע העכבר שלי הופך להיות חץ פנימה והחוצה, כדי לגרור פנימה אני מקטינה, ואם אני רוצה להגדיל אז אני גוררת החוצה. האם אני יכולה להעתיק ולהדביק את הלב הזה שיהיו לי שניים? כן. כן. אני חוזרת ללשונית בית ולוחצת העתק ולוחצת הדבק. כמה יש לי? כמה שאני רוצה. בסדר?